חז"ל אומרים לנו מסכת ברכות, כל האומר תהילה לדוד בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. הגמרא דנה למה באמת יש מעלה לומר בכל יום תהילה לדוד, מה יש במזמור הזה? והגמרא מנסה לדון. אם בגלל סדר א'-ב', כמו שאנחנו רואים, שמזמור אשרי יושבי ביתך הוא מסודר לפי א'-ב', אומרת הגמרא, היה אפשר לומר את מזמור קי"ט בתהילים, שעל כל אות מאותיות שיש לנו, יש 8 פסוקים. אומרת הגמרא, אולי בגלל פרנסה, שמזכירים פותח את ידיך, נותן לך מכון בשר, ולכן בחרו דווקא את תהילת דוד. אומרת הגמרא, יש עוד דברים שהם קשורים לפרנסה, כמו הלל הגדול, כמו מזמור לדוד, ששם המפורש של פרנסה, שלח על שם יהבך ויכלכלך. אלא מסיקה הגמרא ואומרת, דאית בהו תרתי. יש בו את שני הדברים, גם סדר א' ב' וגם פסוק של עיני כל עולך יסתברו, ואתה נותן לכולם בעיתו, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. ורצוי שהאדם יעשה תנועה למטה, כך כותבים המקובלים, לפתוח את ידם, לקבל את השפע מלמעלה, כשאומר פותח את ידיך, יפתח את ידם, ומשביע לכל חי רצון, כן, סוג של קבלת השפע. כתוב בהלכה, מי שלא כיוון בפסוק הזה, שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל, לא יצא ידי חובה. צריך לחזור ולומר את המזמור הזה פעם שנייה, כי הוא לא כיוון בפסוק הזה. כל הפסוק הזה כדי שנכניס את האמונה בליבנו, שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל. לכן חשוב לאדם לחשוב על הכוונות הפשוטות, שהקדוש ברוך הוא נותן לחם לכל בשר, כמובן בעיתו, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. יש פה כל מיני צירופים של שמות, פותח את ידיך, ראשי תיבות של שם של מלאך, פה א' וההמשך זה י', וסופי תיבות של המילים האלה, פותח את ידיך, זה גם סופי תיבות של סוג של מלאך, ח', ת', כ' סופית, והגימטריה שזה גם כן משביע, גם כן ח', ת', כ' סופית, כוונות פשוטות שכתוב שכדאי לאדם ללמוד ולעשות אותן, כן? ברגע שהאדם מכוון את הכוונות הפשוטות האלו, הוא משריש בליבו את האמונה בשם יתברך. ברכת המזון אנחנו אומרים, כפירים רשו ורעבו, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. כפירים אלו האריות. כפירים זה אריות, 10 שמות נאמר באריה. אריה, לביא, ליש, כפיר, יש לו כמה שמות. מה הפשט? כפירים זה סוג של גאווה. האריות יש להם את הגאווה, מלך החיות, יש לו עוצמה. אז יש לו את העניין של כפירים רשו ורעבו. כל הזמן הם בבחינה של רשים, לשון עניים, ותמיד הם רעבים. טורפים, אוכלים, אבל עדיין הם כל הזמן רעבים ורשים. כפירים רשו ורעבו. המשך הפסוק, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. מי שדורש את השם, מי שמבקש מהשם, מי שמתפלל השם, לא יחסר לו כל טוב. אז מה החיסרון של הכפירים? שהם לא יודעים לדרוש, לא יודעים לשאול, לא יודעים לבקש. ומכיוון שהם לא יודעים, הם לא מקבלים את הברכה במה שהם מקבלים, תמיד מבחינת של ראשים ורעבים. פלא של הדברים, שהאריות הסיקו מסקנה, והחליטו שצריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא. ואנחנו אומרים בברכי נפשי בראש חודש, הכפירים, עם הידיעה, הכפירים שואגים לתערב ולבקש מאל אוכלם. לא הלך לנו כל החיים. היינו כפירים, כוחות עצמנו רשו ורעבו, אין תכלית. אבל אם אנחנו עכשיו נהיה הכפירים, עם הידיעה שמבינים את התכלית של העולם, הכפירים שואגים לתערב, אז מה הם עושים? זה לא ילך לפי הכוח שלנו, ולבקש מאל אוכלם. כשמבקשים מאל את האוכל, האוכל מבורך, האוכל הוא ברור, האוכל הוא קל, לצרכן ידי מדון בשר ודם, בדתם מועטה והרפתם מרובה, אומרת הגמרא. אדם שיבקש מידו הרחבה והמלאה של הקדוש ברוך הוא, הוא זן ומפרנס את הכל, איש איש לפי מעשיו, בלי שום טרחה. אדם צריך להיות כלי המאמין, כלי קיבול. וזה מה שאנחנו אומרים בחז"ל,
כל האומר תהילה בכל יום, שלוש פעמים, הרי הוא בן העולם הבא. למה הוא בן העולם הבא? כי באופן אוטומט הוא נעשה להיות בעל אמונה, מאמין בקדוש ברוך הוא שזה מפרנס לכל. אדם שהוא בעל אמונה, הוא לא מודף אחרי תענוגי העולם הזה, הוא לא מבטל מצווה בשביל עסק, מסחר או כסף רב, אלא קודם כל האמונה היא שהשם זה מפרנס את כולם, לכן הוא זוכה לעולם הבא. השם יזכה אותנו באמת, חזק באמונה, בירת שמי, ואחרי שבו זה נזמין תמיד פרנסתנו בנחת, אמן, כן יהיה רצון. חזק בו.